מניו ג'רזי שבארצות הברית התגורר יהודי עשיר בשם רבי לחון. האיש זה הייתה חברה פרטית שעסקה בעבירת כספים בכל מקום משרדו של המזמין לבן, או מהבן לאיפה לא כל מוסר. את הכספים היו מעבירים למכולת משוריינת ובשת אנשי צוות. לעד יהודי שבא לחברה היה סומך עליו, ושומר חנוש לא יהודי. יום אחד בזמן להבאת כספים משרד העירוני לכתובת מסוימת מחוץ לעיר. פנה לפתע השומר הלא יהודי על הג ואיים עליו בנשק שבידו. תראה הוא לנסוע אל המקום שהוא יגיד לו. הנהג חשש לנסוע בדרך הזו, פרט שלא ידע לחכה לו שם. לא הייתה לו כל ברירה, כי השומר חשב מאחוריו ואיים עליו, שאם לא ייסע לאן שהוא אומר, הוא ייגע בו. לאחר שהמשיכו לנסוע דרך ארוכה, הגיעו למקום מסוים. שם פקד עליו השומר לעצור, כאשר עצר במקום שקבע הגיעו לפתע משם, חבורת פושעים שחיכו לבואם, ואז השומר הודיע להם כי הוא הודיע לצאת לדרך. השומר עצמו היה אחד מאנשי חבורת הפושעים, והוא תיאם יחד איתם את הכל מראש. פושעים התנפלו על הנהג היהודי, קבלו את ידיו ואת רגליו באזיקים והשכיבו אותו בתוך המכונית, כאשר השוליים מהם שומרים עליו שלא יוכל לזוז. השודדים הוציאו את כל הכסף שהראו בחלונות מסודרות המכונית. העמיסו את הארגזים בתוך מכוניתם שהכינו מראש, וברחו מהמקום שמשאירים את הנהג היהודי כשהוא כבול באזיקים ובודד במכונית ולא מסוגל לזוז ממקומו. הנהג, לאחר שהבין כי חבורת השודדים נמלטו מהמקום והוא נשאר לבדו, ניסה בכל כוחותיו להשתחרר מהאזיקים. לאט לאט שחרר חלק מוסת מהאזיקה ואשר ברגליו, ולאחר שצריך לשחרר את רגליו מהאזיקים, התחילו לשחרר את האזיקים ונשאר לידיו. לקח לו כמה שעות עד שצריך לשבור דמותיו. בהיותו חופשי לגמרי, התיישב ליד ההגה וניסה להפעיל את המנוע, והיה בטוח שלא הצליח, להיות שכנראה הם הרסו בפחובר לחלק מסוים באוטו. שלא יוכל להתניע את המכונית ולהודיע למשטרה עליו התרחש. אבל כנראה שהשודדים היו עסוקים מדי בגניבה, וכדי לגמור את השודדים ביהירות שהוא יצליחו לעלות על עקבותיהם, הם לא שמו לב גם לזה, ולאחר שלקחו את הכסף, ברחו. הוא גם לא הצליח להבין למה השודדים לא הרגו אותו. הרי היה להם לחשוש פלנגלה את זהותו של הפושע האמיתי למשטרה, ואז יהיה אולי לעלות על עקבותיהם בקלות. פיל השמיים רצו כנראה כי ישאר בחיים, לכן לא עלה על דעתם רעיון פשוט כזה. כנראה הנהג בסיפורו אהב כאשר עשה את דרכו חזרה למשרדו. שהגיע הנהג אשר ראה יהודי שולות הוראות נצבות למשרדו, וסיפר את כל מה שקרה, הודיעו מיד על המקרה למשטרה. לכן התקשר בעל החברה רבי לחון עם אנשי המזכירות של הרבי לובביץ' וביקש מהם להודיע לרבי על המקרה. אחרי לבקש את ברכתו כי יזכה למצוא את הכסף הנשדד. כעבור שעה קצרה קיבל רבי לחון טלפון וחוזר למזכירות. מזכירו של הרבי הודיע לו כי זה עתה נתקבלה תשובת הרבי על בקשתו, ובתשובה זו נאמר כי עליו לבדוק את המזוזות והתפילה שלו, וגם נאמר בה כי אין לו מה לדאוג והכסף הנשדד יחזור לו בקרוב. לא עבר שבוע מאותו מקרה, והודיעה לו משטרה ואף פרסמה זאת בעיתונות ש$50,000 מ-200,000 שנשדדו במכונית נמצאו בפלורידה. המשטרה עושה מאמצים מרובים למצוא את שאר הכסף הנשדד. מיד הודיע רבי לחון בדבר המציאה אל הרבי, אשר בישר לו שוב כי גם שאר הכסף יימצא, וירחיק ממנו דאגה מיותרת. אבל בינתיים נתקלה חגירת המשטרה בעבור סתום, ולא התקדמה כלל. אבל כעבור מספר ימים נוספים, שוב התקשרו אליו המשטרה, והודיעו לו שכל הכסף נמצא בשלמותו. הוא ביאר למשטרה שמסרה בידו את כל חבילת הכסף בהרדתם המקורית, כפי שנשדדו. מבלי שהספיקו השודדים עדיין לנגוע בהם, שוטרים סיפרו לו כי באחד הסרטים השגרתיים שלהם בקליפורניה, נתקעו במכונית שנסעה למהירות מופרזת. המשטרה ניסתה לעצור את המכונית, ובמקום לעצור הם הגדילו את מהירות הנסיעה. ביד הרוחו שוטרים מרדף אחריהם, עד שהצליחו לעצור את המכונית. כאשר הם הולכים לשוטרים בהתרגשותם המופרזת של הנוסעים, מיד הבינו כי משהו מוזר מתרחש. השוטרים שמרו על 3 הנוסעים, בזמן ש2 מהשוטרים הלכו חיפוש בנקודה במכונית. לתדהמתם המרובה מצאו שם השוטרים חבילות של שטרות כסף. $100 כל שטר, בסך הכל סכום של $150,000. הוא עשה מכונית בו מיד על מעשה השוד, ולאחר חגירה קצרה התברר שכספים אלה הם עודפי הכסף של $200,000 שנשדדו מאותו יהודי, אשר עליהם קיבל את הבטחת הרבי כי אין לו מה לדאוג, וכי כל הכסף שהוחזר לו בשלמות. כל הכסף הוחזר בשלמותו תוך זמן קצר, מהכל בזכות ברכת הרבי, וקיום ההוראה לבדוק את התפילין והמזוזות.